נשב בנוח, נתרווח, נסדר לנו ככה מקום שכיף להיות בו. נשען אחורה, נעצום עיניים, וננוח. ולנשום. נשימה איטית. נכניס מהאף, נוציא מהפה, לאט לאט. היום אנחנו מתמקדים בניקוי הכבד וניקוי הכליות וכל מערכת השתן. דמיינו את הכבד שלכם. מכירים אותו מספרים, מסרטים, יודעים בערך איך הוא נראה. תבקשו לראות בלבכם, תגידו בלב, אני מבקשת לראות את הכבד שלי. איך הוא נראה לי? באיזה צבע הוא? באיזה צורה? אולי אפילו תצליחו לראות את המרקם. ואם זה לא לראות כתמונה, זה לדעת. האם הוא חלק? האם הוא גבשושי? האם הוא חום? האם הוא צהוב? הוא יכול להיות בשלל צבעים וגוונים, בשלל מרקמים, כל אחד והכבד שלו. אנחנו רוצים ליצור ניקוי של הכבד, ולכן דמיינו שאני שמה לכם ביד מסננת מיוחדת. זאת מסננת עגולה עם רשת עדינה שבעצם דרכה אנחנו מעבירים את הכבד שלנו. הסתכלו על המרחב, הסתכלו על הכבד שלכם ואת המסננת שאתם מחזיקים ביד. קרבו לאט לאט אל הכבד שלכם, זה שאתם רואים אותו, זה שאתם יודעים איך הוא נראה, איזה צבע, איזה מרקם. שימו אותו מתחת לכבד, שימו את המסננת מתחתיו, ולאט לאט תעבירו את המסננת מלמטה כלפי מעלה.
כאשר המסננת בעצם עוברת בתוך הכבד עצמו. היא רק מוציאה ומנקה לכלוך, שומן, תאים מתים שלא צריכים להיות שם, שכבד שומני שמכביד עליו השומן. כל הלכלוך שיוצא ממנו נשאר במסננת. הכבד מתחת יוצא נקי. אנחנו מסיימים עם המסננת עד הסוף, עד למעלה. את המסננת והלכלוך שנשאר בתוכו אנחנו מעלים אל בורא עולם ואומרים לו תודה, ושולחים את זה אל אור הבורא כלפי מעלה. הסתכלו למעלה ותרגישו את האור, תרגישו את האהבה שלו, את החמימות. בשלב השני אנחנו צריכים לקחת, כמו שאנחנו מכירים, דלי עם מים נקיים, סמרטוט במברשת. קחו את המברשת, תרטיבו במים ותתחילו לשפשף בעדינות את הכבד מקדימה, מאחורה, במעגלים, מהצדדים. קחו מהמים ותשטפו, תשפכו אותם על הכבד. תשטפו אותו במים. ואת הסמרטוט להרטיב במים ולנגב. תסתכלו על הכבד, תרגישו אותו. איך הוא נראה לכם עכשיו? האם הצבע השתנה? האם כמות הלכלוך נראית שונה? האם המרקם אחר? שונה ממה שראינו בהתחלה? הסתכלו עליו. אנחנו נעביר חלק שלישי. נעביר עוד מסננת שאני נותנת לכם. תחזיקו אותה ביד. תרגישו את המסננת. הפעם החורים של המסננת בעצם קטנים יותר. קטנים יותר. אנחנו מעבירים כמו קודם את המסננת מתחת לכבד, מלמטה, כלפי מעלה. מנקים. שוב. הפעם הלכלוך הוא עמוק יותר וקטן יותר. שימו לב שהלכלוך מצטבר על המסננת. נעלה את המסננת ונשלח אותה אל בורא עולם ונגיד לו תודה. תודה לך על העזרה, על הניקוי, על הריפוי של הכבד שלי. תודה. אנחנו מסתכלים בפעם האחרונה על הכבד. רואים האם הוא חזר לגודל הנכון, לצבע הטבעי שלו, למרקם הנעים. הברק של הניקיון, האם יש ברק? כן? אם אתם מרגישים שאתם זקוקים לעוד מסננת, אתם יכולים להוסיף עוד אחת.
לאחר שמסיימים, לבקש בלב להחזיר בבקשה את הכבד למקום בגוף האנרגטי הפיזי שלי, שישתלב ויתאחד עם הגוף הפיזי שלנו שכאן ועכשיו. אנחנו ממשיכים אל הכליות ומערכת השתן. אנחנו מבקשים לראות, להרגיש, לדעת איך הכליות ומערכת השתן שלנו נראים לנו. האם הכליות נקיות, אולי קצת מצומקות מחוסר שתייה תמידי, אולי קצת אחורות, אולי המרקם שלהם קצת כמו צימוק. אנחנו מבקשים לקחת צינור כמו גרניק, מים, ולהתחיל לנקות את הכליות מבחוץ ומבפנים. לשטוף אותם טוב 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 מבחוץ ומבפנים. למי שסובל מאבנים בכליות, השתייה והמים חשובים מאוד, ולכן להקפיד על שתייה, להקפיד על מים, כדי לשטוף את הכליות ולתת להם את המענה שהן צריכות. אני נותנת לכם 2 מסננות קטנות, אחת לימין, אחת לשמאל, אשר אתם מעבירים את המסננת מלמטה למעלה, כל כליה בנפרד, בשתי המסננות יחד, מלמטה כלפי מעלה, ושולחות את המסננת אל בורא עולם. מהכליה יוצאים השופחנים, השופחן. זה הצינור שמחבר בין הכליות אל שלפוחית השתן. לפעמים הוא סתום, סתום חלקית, סתום מלא, מלוכלך. אנחנו לוקחים כמו מנקה מקטרות, אני מביאה לכם. ואנחנו בעצם מנקים את הצינור מלמטה כלפי מעלה, כמו במנקה מקטרות. פותחים את הסתימות, פותחים את המעבר. גם אם יש שם חול או אבן או כל דבר שצריך לצאת משם. אנחנו בעצם עובדים עם מנקה מקטרות בשני הצדדים, גם בימין וגם בשמאל. שימו לב שהחיבור עם השופחנים אל הכליה הוא מתפצל ל3 או ל4. שימו לב שאתם מנקים אותם טוב טוב. אנחנו מנקים ומוציאים את מנקי המקטרות מהחלק התחתון, מאזור החיבור של השלפוחית. שימו לב, השלפוחית מבפנים היא כמו בלון
עם יציאה. שימו לב שהיא עגולה, שימו לב שיש לה דפנות. אז אנחנו רוצים לנקות אותה, שלא יהיו שאריות, שלא יהיו שם שאריות של דלקות חוזרות. אנחנו רוצים לנקות את כל השלפוחית שיצא החוצה. אנחנו לוקחים צינור מים או גרניק שיש לו זרם קצת חזק יותר, ובעצם מתחילים לנקות את הדפנות של כל השלפוחית מבפנים. שוטפים הכל, שכבה אחרי שכבה. מנקים, אפשר לומר מגרדים, לפעמים גם צריך בעדינות עם סמרטוט לנקות את כל הדפנות החוצה. שימו לב שהמים שאנחנו מנקים יוצאים לכיוון השופחן החיצוני, לכיוון השירותים. שהכל מתנקז ויוצא החוצה. אנחנו מבקשים לעשות שטיפה מהכליות את השופחנים ואת השלפוחית, הכל החוצה, כדי שכל שארית קטנה תצא ותשתף החוצה, שלא יישאר שום דבר מבפנים. כל הדלקות החוזרות בדרכי השתן, כל זה נשטף ויוצא החוצה. שימו לב, השטיפה מלמעלה למטה. אנחנו לוקחים סמרטוט ודלי מים ומעבירים ניקוי, שפשוף וניקיון גם מבחוץ של הכליות, של שתיהן, ימין ושמאל, של השופחנים שמחוברים מהם עד השלפוחית. גם את השלפוחית מבחוץ אנחנו רוצים לנקות. גם לה מגיעה התייחסות עם כל הלב ועם כל האהבה שלנו. תסתכלו עליה, תסתכלו על המערכת, תראו את הצבע, תראו את הברק של הניקיון. תחייכו, תגידו לה תודה, ותבקשו בלב להחזיר אותה אל הגוף הפיזי האנרגטי שלנו, כדי שבעצם יתמזג עם הגוף הפיזי של כאן ועכשיו. לאחר שסיימנו את הניקוי, אנחנו חוזרים לנשום. אפשר להתחיל להזיז את הראש, להזיז את הידיים, להזיז את הרגליים, להגיד תודה לבורא עולם ולנו על הניקוי של עצמנו, הדאגה והריפוי של עצמנו. תודה, ולהתראות בניקוי הבא. בהצלחה.